צאו לדרך! יוסי, מהר, שב בתוך זה כבר. יוסי פלוריד, בדיוק. קדימה! כדי להגיע למסחלת, כולנו היינו צריכים לדרדר את עצמנו במדרון של 400 מטר במהירות לא הגיונית. אין ברקסים לדבר הזה, זה לא מכונית, זה לא אופניים, זה לוקח אותך פשוט. הגעתי ראשון, וחיכיתי לחברי הקבוצה שלי שנתחיל בעצם את המשימה. יאללה, בואו נסדר את הריתמות, קדימה. אתה מאחורה. לנשום. קרוס, קרוס. יאללה. אנחנו ראשונים, קדימה. וקצב, אחי. הם התחילו, רבותיי! מה קורה פה? יאללה. חבר'ה, התחלתם, אה? אבי, סוס, כבר סוס! עד שסיגל ואבי הגיעו לנקודת ההתחלה, האדומים והשחורים כבר יצאו לדרך. גיא, זה כבר אנחנו... לא למען עידן! זה הקצב, זה הקצב! קחו אוויר, לקחת אוויר, להשתמש במקלות יופי קוסטה. התפקיד של הראשון, שזה אני, היה למשוך, והאחרון, שזה קוסטה, היה לדחוף. לקחת אוויר לתוך הריאות, נשימות עמוקות. טוב מאוד, להישען קדימה. אתם מתעלמים מהשחורים, הם לא קיימים במשימה הזאת. רק נעבור אותם בעלייה. סלאבה בסדר, רק התחלנו. כשראיתי שהשחורים מתחילים זה נורא לחיץ אותי, כי בעצם כל דקה פה חשובה, בטח בהתחלה, כי זה נותן יתרון פסיכולוגי. אסלי, אתה בסדר איתי? לאט, ארי. יאללה, קדימה, אנחנו עוברים אותם בעלייה. יאללה. או תחלקו את הנשימות, תנשמו כמו שצריך. הכחולים יצאו רק עכשיו, קדימה. אנחנו בקצב מעולה. אורלי, מנוחה. פלורית, נשימות ארוכות. התחלה טובה, אדומים מאחורינו, הכחולים מאחורינו, אנחנו ראשונים, קצב טוב, רק חסר שמשהו ישתבש. תמשכו! ממי, אנחנו נושכים? ואז באמת מתחיל הסיוט. 40 קילו עם ריתמה עליך ולהתחיל לעלות את ההר. נשימות ארוכות. זה קשה ברמות מטורפות, כי גם החצי גוף שוקע לך בתוך השלג, וגם עוד יש לך עליך רתומה מסחלת של 40 קילו. יפה מאוד. הכל בראש. אנחנו נמצאים על ההר הכי גבוה במדינה, וחסר שם חמצן. קדימה, אלון, פוש ביחד, יפה מאוד. 4, 3, 2, גו ולהתייצב, אלון, רחלי... רגע, נפלתי! רגע, סלאבה נפל, חכו לו. מרגע הראשון היה לי קשה. 3, 4, ודחוף. מעולה. ועולים. ודחוף. דחוף. אסי, אתה מוותר להם ותראה הם עושים איתנו דחוף. נתקן. קדימה. אתה לא הולך כמו חול של ים. אתה כל צעד נכנס חצי מטר באדמה. אתה 2 צעדים כבר לא יכול לנשום. אנחנו חייבים להגיע למעלה, חייבים. במוקדם ומאוחר, חייבים להגיע. נורא כבד וקר ומלחיץ, ואנחנו מסתכלים כל הזמן עם הראש קדימה ורואים אותם כאילו מטפסים את האדומים ואת השחורים. תזכרו, זה המאבק שלכם לרזון! זה המאבק, היום זה קורה! המשימה היא קשה בכל קנה מידה, אפילו לאנשים בכושר כמוני. זו הייתה משימת כוח רצון. להתעלות מעל המגבלות של עצמך ולהבין שאפשר לעשות את זה. קדימה! 1, 2, תן לי די! מה שהכי דחף אותי זה הפרס של המשימה, שזה חסינות מהדחה, זה ביפר הפרס הכי טוב שאפשר לזכות בו. קדימה, חזק, לדחוף. יופי, אלון. רחלי, עם הידיים, עם השיניים. זה הקרב של החיים שלכם, אני רוצה לראות את זה. בעלייה הראשונה השחורים קצת העדו את הקצב, ובעצם הגענו למצב שאנחנו קבוצה ליד קבוצה. מה? ברגע שסלאבה נותן פוש, אז תגידו. אני ניסיתי לדבר, ברק שם לב אליי לשנייה, ואז אמרתי לו את האסטרטגיה בעצם. קודם סלאבה, אחר כך אנחנו. סלאבה הוא בעצם זה שקובע את הקצב. סלאבה נותן פוש עם המסחלת, ואז אנחנו עולים. תן סלאבה, קודם כל. מעולה. רחלי, שיחקת אותה. זה הכי חכם, כי כוח המוביל היה מאחורה. תנו לי עכשיו, הכל סלאבה, יוסי, הכל. רחלי, עוד נשאל קדימה. אלון מעולה, עוד כמו אלון. שקילה אחת, אני רוצה, בלי דרמות. שקילה אחת,
אנחנו עומדים שם כמו הנסיכים. תילחמו על זה! מתחילים לטפס, ולאט לאט תוקפים את השחורים. מעולה, דחיפה, מעולה. תנו לי משהו שאני לא מכיר בכם. תנו לי עוד! דרשתי מהם 200% מהם, 200%. יוסי למעלה, יפה מאוד! סבא קצת דחף, ועבדנו מצוין. הגענו פשוט לפער ממש גדול מהשחורים, ובכלל פער ענק מהכחולים.